מגילת אסתר, פרק ב', פסוק ז'. ויהי אומנת הדסאי אסתר ודודו, גידל אותה כי אין לה אב ואם. הוא גידל אותה, יש מדרשים מעניינים, זאת אומרת, הנושא הזה של, שהוא גידל אותה, בגלל שהייתה יתומה, וכאן כתוב כל המגדל, חזרת ראשים, כל המגדל יתום בביתו כאילו ילד אותה, כאילו הוא נחשב אביה. אבל אלא, יש משפרשים שלא היה כאן עומד, הוא היה העיקר מלמד, מחנך אותה, כמו אבא ואמא, עומדת הדסה, מלשון אמא, כאילו גם הוא אמא היה, אבא ואמא שלה היה. כי לא היה לה לא אבא ולא אמא. הדסה היא אסתר. השאלה מה השם שלה אמיתי? אסתר, יש מחלוקת בחז"ל, אם הדסה זה השם שלה ואסתר זה הכינוי, או אסתר זה השם שלה והדסה נמשלה לצדיקה, כי לצדיקים שהם נמשלו להדסים, או שהייתה ירקרוקת כהדס. וכל היופי שלה זה היה יופי מוכני ולא יופי גשמי, כי כתוב ירקרוקת הייתה, הצבע שלה לא היה גם צבע אסתטי, אלא חוט של חסד משוך עליה. אבל יותר קל לנו לפרש, להפך, שהדסה זה שמה, ואסתר זה הגויים קראו לה, על שם הכוכב מסתעיר, שזה גם כן מסמל את האלילות. וזה מה שקרה, שהגויים, כשמישהו היה מיוחד, אז הם נתנו לו שם אלילי, כי הם ראו בו משהו לא טבעי. כמו שדניאל נקרא בלשצר, ועוד מרדכי זה מרדוך, גם כן זה לא השם האמיתי שלו, כי חז"ל אומרים שהשם שלו היה פתחיה או מלאכי. על כל פנים, הנערה יפה תואר וטובת מראה, אבל חז"ל אומרים שזהו על הקדש, בעיקר היופי שלה היה יופי רוחני. אנחנו רואים גם בירושלים נקראת בכלל יופי. בירושלים, מי שמסתכל, זה לא יופי אסתטי, זה יופי שאנשים שמגיעים לירושלים, שאין להם את הכלים הרוחניים, אצל הגויים יש סינדרום בירושלים, והם באים לירושלים, הם מאוד מתרגשים בזה, יוצאים בגדר הנורמליות שלהם, בשפיות שלהם. עוד יש כאן נקודה. חז"ל רוצים לומר ככה, שיש כאן גם הדסה, נמשלה להדסה, הדסה, הדסים זה ריח, סימן של ריח, גם מרדכי, כתוב עליו מור דרור, התרגום מפרש מרדכי, שזה ריח, טוב, ריח זה הכוונה, העניינים המוכנים, הדברים של הגוף, האחרים הם שייכים לגוף, הם תורמים לגוף, הריח לא תורם לגוף, רק תורח לנשמה, ולכן רק האדם נהנה מריח טוב, והגמרא קוראת לזה דבר שהנשמה נהנית ממנו ולגוף נהנה ממנו. אז גם פה השם של הדסה וגם של מרדכי מסמל פה את העניינים של הריח, את הרוחניות, את החשיבות שלהם מצד רוחניות. במות אביה ואימה לקחה מרדכי לו לבת. פה צריך להבין, רק כתוב שהיה עומד אותה, אז מה זה לקח אותה לבת? למה צריכים לחזור ולהדגיש עוד הפעם בסוף הפסוק את מה שכתוב בתחילת הפסוק? בתחילת הפסוק כתוב, ויהיו עומדת הדסה כאין לה אביהם. רק כתוב לקח לו לבת. יכול להיות שבגלל שדווקא הייתה יפה מאוד, היה צריך מאוד להיזהר באופן מיוחד עליה, אז לכן הוא לקח אותה לבת, הכוונה כשרה שהיא יפה, צריך לשמור עליה, להכין אותה לחיים, אז הוא לקח אותה באופן מיוחד לבת. יש מי שפרשים לבת בגלל הלשון הכפולה לבת, אל תקרא לבת אלא לבית, שכאילו נשא אותה. ולכן בקבלה יש סיפור, יש מפרשים את המדרשים ששידה בדמות אסתר הייתה נכנסת אל אחשורוש, כך שהוא לא נגע בה, היא נשארה בטהרתה. זה סוד עמוק, שהייתי בספרי הקבלה הגדיר את זה, למה צדיקה כמותה נלקחה בכוח להיות אשתו של אחשורוש. והאם איש שמע דבר המלך ודתו, ומקבל שרות רבות על שושן הבירה על ידי גיא, ותלקח אסתר בית המלך את דרגי השמי אנשים, והיא הסתתרה.
אבל נלקחה בכוח, ובאיזו צורה אפשרו בשמיים סביבו שמישהו ידע על קיומה, ותלקח, לקחו אותה. על ידה הגיע שומר אנשים. ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, האיוולת המורכבת מנתה לתת לה, היא מצא חן מאוד בעיניו, בגלל שהוא הבין ככה, א' בגלל מעלותיה, עצם הדבר שהאדם בעל מעלות, אנשים תמיד מתרגשים לראות אדם בעל מעלה, אבל יותר כאן כתוב, יש כאן עניין שהוא הבין שהיא תהיה כנראה המלכה, לכן הוא התייחס אליה בצורה מיוחדת. הוא הבין שמצד כמו שהוא שם לב למציאות שלה, שהיא תהיה כנראה המלכה. ותישא חסד לפניו, מה זה חסד? אז יש מפרשים, הכוונה, הרי היא לא רצתה לבוא, ואכן היה צריך להעניש אותה על כך שלא הסכימה לבוא, אלא לקחו אותה בכוח, אבל ותישא חסד לפניו, הוא מחה לה על כך, כמו שהוא כל כך התפעל ממנה יותר. על מה היא מאבל את המוקעה ואת מנותיה? מה זה המנות? המנות האוכל. למה? בגלל ש... חז"ל אומרים, יש שני פירושים, יש פירוש אחד שרצה דווקא לתת לה אוכל מזין באופן מיוחד, אבל זה לא היה כשר, אבל לכן יותר פשוט להגיד, כמו שאנחנו דואגים בפורים, משתדלים לאכול גם קצת קטניות, חסה בקטניות, למה? כי אסתר ביקשה, כמו שחנניה, מישאל ועזריה ביקשו לא לתת להם אוכל טרף, בשר, אלא לתת להם קטניות. גם היא ודאי ביקשה את המנות מיוחדות לתת לה. את שבע הנערות הראויות למלכה, יש שבע הנערות שמשרתות. הוא כבר נתן לה את שבע הנערות, מה שנותנים למלכה. וישניה ואת נערותיה את המנשים. בזכותה גם הבנות האלה קיבלו יחס מיוחד. ולמה היא הסכימה לקבל את שבע הנערות? בחז"ל אומרים שהיא דאגה כאן בחוכמה גדולה. היא רצתה לשמור שבת. איך היא תשמור שבת? אם יש לה אישה שמלווה אותה כל הזמן, אז היא רואה שהיא יהודייה. ומה היא עשתה? לכל יום היה לה נערה אחרת, וקרה לכל יום, כדי שתזכור ששבת, מתי שבת, אז כל אחד היה לה יום אחד בשבוע. היא קרה לכל אחד לפי השמות של הימים, זאת אומרת, דברים שמרמזים על הימים. וככה, בשבת היא אמרה, אני כבר רוצה להיות מלכה, אני לא יכולה לעשות שום דבר. אז ביום חול, היא לא רצה לשבת בתלה, או בתלה מביאה לידי שימום, אז היא עבדה יחד איתם. אז ככה היו מרגישים את העניין הזה. היא אותה אישה, גם ביום חול, שורה שעובדת, בשבת היא רואה שהיא נחה. אז היא הייתה מבינה שהיא יהודייה, אז לכן היא עשתה שלכל יום ויום יהיה מישהי אחרת. ואז זאת של שבת, היא חשבה שכל השבוע היא לא עושה מלאכות, כיוון שהיא מרגישה את עצמה כמלכה. ועל ידי כך, פסוק י' לא הגידה אסתר את המוות מולדתה, בזה היא הצליחה לשמור שלא ידעו, כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד. מרדכי ציווה עליה לא תגיד בשני סיבות. סיבה אחת, הוא עשה חשבון שהמלך לא ייקח בחורה שאין לה שום ייחוס, לא אבא, לא אמא, לא יודעת מי היא, את כל מה רוצה אפילו להגיד מי המשפחה שלה. זה ביזיון למלך לקחת, אז הוא לא ייקח אותה כמלכה, וככה תשתחרר. בזה הוא לא הצליח. אבל יש עוד נקודה שבמדרשים כתוב, הוא פחד שאם יהיה טעות, יאשים את כל היהודים, ככה זה אנטישמי. אחד מהיהודים עושה איזה שגיאה, הוא פחד שתעשה איזה שגיאה בבית המלכות, ואז האנטישמי ילכו ויאשים את כל היהודים, ולא רק אותה, אלא רק לכן לא את המוות מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. אומרים חז"ל שהוא הבין שזה לא סתם ככה. צדיקה כזאת, והקדוש ברוך הוא הפיל עליה מצב כזה קשה ללכת לבית מלכות של גוי, להיות אשתו של גוי, זה דבר לא פשוט. לכן הוא הבין, וחז"ל אומרים שהוא אחד מהצדיקים שניתן להם רמז ישועה והרגישו אותו. דוד ומרדכי, דוד אמר, למה הקדוש ברוך הוא סיבב שהוא יהרוג את הארי ואת הדוב? וזה הבין שהכוונה משמיים נתנו לו את היכולת להילחם נגד גוליית. לימדו אותו משמיים על ידי זה שהוא הרג את הדוב ואת הארי, שהוא יוכל להילחם נגד גוליית.
לכן גם מרדכי הבין שיש כאן משהו שמיימי, למה הקדוש ברוך הוא סובב שאסתר תלקח לבית המלכות, משהו רציני מאוד עומד להתרחש פה. ואכן באמת מה שקרה בסוף, לא רק הנס ההצלה, אלא גם שעם ישראל עלה לדרגה חדשה בפורים, קיבלנו את התורה מחדש, לרצון, לקביעת ערכי גיל. פסוק י"ב, והגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ להיות נקדת הנשים 12 חודשים, כן אם לא ימי מרוקם שישה חודשים בשם נעבור לשאר הנשים עושים את המרוקי הנשים. הגאון מווילנה מסביר לנו שמשמעת הסיפור המטורף הזה שצריך לספר לנו, ככה היו מפנקים את העניין הזה של התבשמות והכנת הגוף של האדם, שישה. הוא אומר שפה מזכירים לנו את הסוד העניין של הגיהנום והגן עדן. יש כאן העניין הזה, הבלבי מסביר שלמה עשו 12 חודש, כי יש אנשים שבקיץ סובלים מאנרגיות ומחלות, ובחורף הפוך, לא סובלים, אבל יש הפוך, אז לכן רצו לראות, לבדוק אותה, אם היא מתאימה, מבחינה בריאותית גם כן. זה היה מבחן שלקח אומר הבנק, אבל הגרן אומר שהסיפור הזה, מה מספר לנו את זה, סוד הגיהנום, כי יש שישה חודשים בגיהנום וכנגד הקיץ זה אש, זאת אומרת על מה שאדם מתלהב לעשות אמירה, ושישה חודשים זה כמו חורף, שאדם נידון, אדם נידון בחורף על האי עשייה, על קרח, זה גיהנום של קרח, על התרשמות במצוות עשה. פרק ב' פסוק י"ג, ובזה הנערה באה אל המלך. את כל אשר תאמר יינתן לה לבוא עמה בית אנשים בית המלך. אנחנו פה רואים שיש כמה דברים שאדם יש לו. חז"ל אומרים על הבגדים, אמר רבי יוחנן, הוא היה קורא לבגדים מכבדי האדם. יש אדם מצד עצמו, הוא ראוי לכבוד או ראוי לתשומת לב והיופי הטבעי שלו יכול למשוך. אבל יש עניין נוסף, שאדם מתאים את הבגדים המתאימים, אז הוא נראה יותר מכובד, זה משפיע. ויש דבר נוסף, שעם תזמורת או ליווי או פרחים או משהו כזה, אלא שלושה דברים יכולים להרשים את הבן אדם. הדבר בעצמו, או העטיפה שלו, או הרקע. שלושה דברים יש. המציאות, העטיפה והרקע. אז לכן היא הייתה מבקשת, כל אשר תאמר יינתן לה לבוא על בית אנשים בית המלך, אם זה בצורה של מלבוש, אם בצורה של תזמורת או ליווי, כל זה בא ללמד את העניין הזה של מה שביקשו כאן, ואסתר לא ביקשה כלום כי לא רצתה. עכשיו ככה זה היה, כל אחת בתור שלה, בערב היא באה בבוקר שם על בית אנשים שלי, אני אשר אלגן סיס, המלך שומר פלגשים. היא הופכת להיות אשתה של המלך, לא מלכה, אלא אשתה של המלך שהיא נקראת פילגש. לא תבוא עוד המלך אם חפץ מהמלך ונקרא בשם. כשהמלך לפעמים קורא, זהו. חז"ל מרגישים פה בערב, הבא שהיה לו מצניעות מסוימת שלקח את זה בערב, שלא ביום אלא בערב. מה מלמד אותנו העניין הזה? מה שכתוב בספר חובת הלבבות, אני חושב שזה מה שלמד אותנו כאן. שלמרות שהוא היה רשע והיה חסרונות, בכל זאת יש לשים לב גם למעלות. פעם אחת מספר חובת הלבבות, היה חכם שהלך בדרך, ומצאו שם בדרך נבלה, שנבלה ריח שלה לא טוב. אמרו התלמידים, כמה מסרחת נבלה זו? החכם הגיב אמר, ראו כמה לבים נבנים שיניה, ואז משהו התלמידים. גם פה, ברגע שהיא כבר הייתה אצל המלך, הוא כבר שמר עליה, הוא הפך אותה כאילו פילגש, שמר על כבודה מצד אחד, מצד שני גם שמר על כבודה שהיה מכניס לו בערב, שזה יותר צנוע, יותר מונע בושות מהאישה. ובהגיע תור אסתר בת אביחי דוד מרדכי, שלקח לו לבת, לבוא אל המלך לא ביקשה דבר. כי מה שיאמר רגע יסיס אמר שום אנשים. יש כאן הגר"א שם לב לטעמים של הפסוקים. הוא בהגיע, אתה רואה את זה, הכל מונח, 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 מונח.
שהיא לא רוצה ללכת. מונח לי כל הזמן, היא לא רוצה ללכת. כן. תור, תור זה כוונה, לפי, כל דבר לפי התור שלו. אבל גם יש כאן עוד מילה, חז"ל דורשים את המילה תור, תור זה ציפור. במשפחת היונים, מסוג של כמו יונה, סוג היונים. הגיע תור אסתר בת אביחיל, מזכירים פה את כל הייחוס שלה, להגיד שזה לא רק בזכות עצמה, אלא גם בזכות המשפחה שלה, זכתה להיות גואל ישראל. תור, ציפור התור, כמו שכתוב אצל ברית המותרים בתור וגוזל, ושם זה מסוכר איזה רמז על גאולת ישראל, כמו שכתוב בכל התור נשמע בארצנו. אז יש רמז גם במילה תור. כמו שדורשים עם חז"ל את המילה הזאת של תור, כמו בברית המלמטרים כתוב את הציפור לא בתר, זה גאולת ישראל. אז פה, כאן, המצב הקשה הזה שהיא צריכה לבוא לבית המלכות היה נועד בשביל גאולת ישראל. לא ביקשה דבר, היא לא מבקשת דבר. ותהי אסתר נוצאת חן בעיני כל רואיה. פשט הפשוט, בגלל שלא ביקשה דבר, אז מצא חן בעיני כל רואיה. כמו שכתוב, לענבים ניתן חן. עצם הדבר של עצמה לא דורשת כלום, זה מצא חן בעיני כולם. זה הפשט שנראה לי שצריכים להכניס גם את זה. וחז"ל מסבירים בעיני כל רואיה, בגלל שכל אחד ואחד חשב שהיא אומה שלו. ויש כלל כזה שאדם מסתכל על דברים בצורה פסיכולוגית. למשל, אמא, אישה, שנותנים לה תינוק ביד, העיניים שלה מתרחבות. כל אחד. וגם הגמרא אומרת, בשלוש חידות יש. חן מקום על יושביו, חן אישה על בעלה, חן אמנות על העוסקים בה. ועוד אמרו חז"ל, שזה לא רק את ההגיון הטבעי כאן, שכל אחד חשב שזה מאומה שלו, וכיוון שהוא חשב שזה מאומה שלו, ממילא, אז כל אחד ראה את זה בעין כזאת. שאם זה שלו, אז זה יותר מעניין. לכן, אנשים, זאת אומרת, החוקרים אומרים שאשתו של אדם ואימו של אדם הרבה יותר יפים בעיני הבן או הבעל להיות מה שבאמת. זאת אומרת, ההסתכלות של יופי זה גם עניין פסיכולוגי. ולכן אומרים חז"ל, בעיני כל רואיה, למה היא הייתה מוצא חן בעיני כל רואיה? כי כל אחד חשב שהיא מהעם שלו. אז ממילא אוטומטית מצטרף לכך גם ההסתכלות הפסיכולוגית של האדם. ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש של בית מלכותו, מתי זה היה? בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו. חודש העשירי וחודש טבת, אני הייתי מסתכל מה זה חודש טבת, למה מדגישים את חודש טבת? מדוע צריך להדגיש לנו את חודש טבת? בגלל שהמצור על ירושלים התחיל בחודש טבת, וכיוון שכאן תפקיד של אסתר היה להביא את בית המקדש, זה חלק מגאולת בית שני, אז כאילו זה נסגר, כמו שכתוב שהמשיח נולד בתשעה באב, זאת אומרת, החורבנות הן התחלה של הגאולה, ולכן אני חושב שמודגש כאן החודש טבת, כיוון שתחילת החורבן היה בחודש טבת, המצור על ירושלים של בית ראשון. ממילא גם מודגש כאן שהגואל, שהוא חז"ל מצדדים כאן עוד דברים, עניינים של יותר בחורף, יותר גוף דנה מגוף, אז זאת אומרת, כאילו, משמיים סביבו פה גם את הדברים האלה, הדברים הרגשמיים, שחשבורוש התלהב בין הכל הזו, משמיים, שחשבורוש מאוד התלהב בין כל דבר. בשנת שבע למלכותו, ויהב המלך את אסתר מכל הנשים, היו לו הרבה נשים. אבל הוא חיפש מלכה, אבל זכרים מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות. וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת בשלי. כל כך התלהב ממנה, שהוא שם את הכתר בעצמו על הראש שלה. לא ששמו לה, אלא הוא שם, הוא נתן לה. וימליכיה תחת בשלי. אומרים חז"ל, מה זה תחת בשלי? עד אז היה תמונה של ושתי בראש שלו, ועל המיטה שלו הייתה תמיד התמונה של ושתי. הכוונה, הוא השווה את כל אישה שבאה לבשתי, וכולם נפסלו. ושתי הייתה בעיניו יותר חשובה מכל מה שהביאו לו. כשאסתר הגיעה, היא בחקה את
זיכרון של ושתי, כי היא הייתה יותר חשובה מבשתי, העריך אותה יותר מבשתי, הסילק את התמונה של ושתי, זאת אומרת, החיבה לאסתר מחקה את החיבה הקודמת שלו לבשתי. לכבוד זה, ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר. קרא לזה משתה אסתר בכבודה, והלכה לבינות עשה את הנושאת כיד המלך, והכל אומרים חז"ל, בשביל מה? כדי שהיא תגלה לו, כי אם הוא נותן הנחה למדינות, אז שתגיד באיזה מדינה, אם ייתן הנחות לאותה מדינה, כך הוא ידע באיזה מדינה היא. או שנותן מתנות למשפחה שלה, היא לא גילתה לא את המשפחה ולא את האב שלה. אף על פי שהוא עשה כל מיני דברים, ויש כאן עוד דבר מעניין, שחז"ל אומרים, אסתר הייתה חביבה עליו כמו ברגע ראשון. בדרך כלל כל דבר מתלהבים בין השנה הראשונה זה התלהבות גדולה, אחר כך מתרגלים לדבר, אז זה נהיה ישן. אומרים חז"ל, בגלל שכאן היא לא גילתה לו מי היא, אז אצלו היה סקרנות, תמיד היה אצלו כמו התחלה. היא הייתה אצלו תמיד חביבה עליו כמו התחלה, כי הכל היה סקרנות אצלו, מי היא, כל הדבר. מקבץ פתולות שנית. מה זה מקבץ פתולות שנית? אומרים חז"ל שהוא ניסה בכל דרך שהיא למצוא מי היא. שאל את מרדכי, יצא לו לדבר מרדכי, אז איך יעשה? אמר לו, אין אישה מתקנת אלא בערך חברתה. תנסה להביא נשים אחרות, אולי בגלל זה היא תישבר ותגלה לך את הסוד שלה. מרדכי רצה ש... תצא מבית המלוכה, לכן נתן לו את העצה הזאת. מרדכי יושב בשער המלך. או כמו שהמלבי מסביר כאן, מה ההמשך של... לא, אם קיבלתי פתולות שנית, אין לי ברירה אלא להסביר רק מה שחז"ל אומרים, אני לא רוצה דרך אחרת להסביר כאן, אי אפשר להסביר אחרת. אבל מה זה בשער המלך? אז יש לנו שני אפשרות לפרש. מרדכי יושב בשער המלך, הוא שנתן את העצה, הוא רק אמר מלבו, מרדכי יושב בשער המלך בגלל, אבל זה המקום לא כל כך פשוט, הוא רק מצאו אותה בביתו של מרדכי, אז לכן העלו אותה לגדולה בגללו, אף על פי שלכאורה יכולים היה לדחש שהיא קרובה של מרדכי, אז הם לא הבינו שאישה כל כך יפה תהיה יהודייה, הם כל הזמן גידו את היהודיות שמכוערות, לכן גם נאמשו הפרסיות שלקחו אותן בכוח, והם לא נהיו המלכות, היה כאן נקודה, זאת אומרת, מה שאולי זה אחד הסיבות למה הקדוש ברוך הוא גם לקח את אסתר, זה כדי ללמד את הפרסים, הם זלזלו בעם ישראל, הפרסיות זלזלו בבנות היהודיות, רצה הקדוש ברוך הוא להראות להם שהן יותר חשובות מהם, זה אולי בגלל, זה אחד הסיבות של השגחה סובבה שתהיה אשתו של אחשוורוש, כדי להראות לפרסים ש... עם ישראל אסור לזלזל בו, הם יותר חשובים. מלך לא יכול לקחת סתם אישה, הוא צריך לקחת בית המלוכה. החוק הפרסי בכלל, החוקרים... הוא לקח, זה דווקא סוד שהוא לקח לפני... זה היה, זה דיברנו כבר קודם, איך שמשמיים סיימו את הדברים האלה, שהחוק הפרסי לא תפס כאן. אבל הסקרנות בוודאי שאדם רוצה לדעת מי היא אשתו הזאת. הוא לא רוצה רק את הדנות, האדם יותר כתוב בתורה. בתורה כתוב על חתונה לבוא מקהל השם, שאדם מתחתן, זה נקרא שהוא מצטרף לקהל השם. זה לא עניין פרטי של איש ואישה לבד, האדם משתייך לכל השרשרת של הייחוס שלה. הוא בעל מקהל השם לגבי החתונה שאלה שאסור להם להתחתן עם יהודים. בוודאי שזה, חתונה זה, אדם מתחתן גם עם המשפחה. העולם החילוני הוא פחות, העולם הגוי עוד יותר פחות, שמתחתנים עם האדם בעצמו ולא עם המשפחה, אבל לא ככה אצל עם ישראל, זה רק רק לזה אפילו לרוב הקהל, אדם מתחתן גם עם המשפחה. זה לא פשוט, אבל לפעמים צריך אדם להתעלם מההורים, לא תמיד ההורים. מוצלחים שכדאי להתחתן איתם, כדאי להתחתן עם הבת לבת. אבל אנחנו אומרים בת פלוני לפלוני, בת פלוני.
היא באה עם הייחוס שלה, עם הרבה. קוראים לה אישה בת פלוני לפלוני, באיזשהו אותי. היא עדה מתחתן גם עם המשפחה. עד אסתר מגנת מולדתה ותמה כאשר ציווה לה מרדכי. ועת נאמר מרדכי, אסתר עשה כאשר הייתה במולדתה. שני דברים היה. קודם כל, את מה שהמלך באופן מיידי ביקש ממנה לדעת מי היא, מה היא, משפחה שלה, זה היא לא אומרת. ועוד דבר, נאמר מרדכי, אסתר עשתה לא רק את העניין הספציפי הזה, המיוחד הזה, אלא את כל הדברים האלה, את כל הדינים של ההלכות שמרדכי לימד אותה לשמור את התורה והמצוות, היא שמרה את התורה ואת המצוות. בימים ההם, מרדכי יושב בשער המלך. קצב בכתב התרא שני סרסי המלך ושמר הנשיאה וביקשו לשלוח יד למלך אחשוורוש. יש פה קשר בין היותה מלכה ובהיותה המלכים האלה, גם ישר המלך וגם קצב ביתן. יש כאן שני דברים. שער המלך, היא ביקשה מאחשוורוש שימנה את מרדכי, היא סיפרה לו שדניאל היה מייעץ טוב למלך נבוכדנצר, לכן כדאי שיהיה לו גם יהודי. אפשר, אם את מכירה איזה יהודי מתאים, היא אמרה כן, מרדכי. אז הוא שם אותו בשער המלך, ואז הם קידו בו, ואז החליטו להרוג אותו, את המלך, בגלל שהוא הרים את מרדכי היהודי. האנטישמיות, גם הרים הראש, זה פירוש אחד של המדרשים. פירוש שני שפשוט... לא, שידע שזה יהודי. לא. חושב שידע שמרדכי יהודי. מרדכי היה ידוע כיהודי. לא ידע שקרוב שלה. שיהודי כנראה. אז הוא ידע שיהודי. הוא ידע שיהודי. היא הפוך, היא ביקשה ממנו. והם ביקשו לשלוח יד. יד. זה מעניין שברוסית יד זה רעל. זה מה שחזל אומרים שכאן, אולי מכאן לקוח המילה רעל ברוסית יד. חזל אומרים שאיך רצו להרוג אותו, להרעיל אותו, לשימו רעל באוכל. קצב בכתב בתרש נסר. חזל אומרים גם כן בגלל החיבה שהראה לאסתר החביאה להם. זה שיבד אותם יותר, ויבקשו לשלוח יד למלך אחשוורוש. ויבדע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה. הדבר נודע למרדכי. איך נודע למרדכי הדבר? הגמרא אומרת ברוח הקודש נודע. עוד פירשו בגמרא, שמרדכי היה מיושבי הסנהדרין, ויושבי הסנהדרין היו צריכים להיות בקיאים בישיבים לשון. הם היו בטוחים שהוא לא יודע את השפה שהם מדברים, הם היו דיבור תרסית, שפה שהם היו בטוחים שמרדכי לא יודע, אולי ידעו שהוא יושב סנהדרין ויודע את השפה. יש סיפור מאוד יפה בעניין הזה. ברוסיה היה הרבה צרות עם השפה המשכילית במיוחד. ישיבת וולוז'ין נסגרה כשלחצו שם לעבור לשפה רוסית וללמוד את מה שהממשלה רצתה שלמדו. בישיבה סגרו אותה, החליטו שהישיבה חייבת להתנהל לפי ישיבה ולא לפי השלטון הרוסי. אבל היה עוד יותר מזה. הייתה גזרה ליהודים לדבר ברוסית, והיהודים דיברו ביידיש, גם ברוסיה דיברו ביידיש ולא ברוסית. מונטיפיורי הגיע לרוסיה אז לביקור אצל הצאר, הוא היה אדם חשוב מאוד, גם הרוסים קיבלו אותו. אז רבי סוביבורקי בא אליו וביקש ממנו שישפיע על הצאר לרדת לגזרה הזאת. שאל אותו רבי שמעון מונטיפיורי, אני לא מבין למה, הרי מזה שידעו שפות, ניצל כל עם ישראל, מרדכי ידע שפות, הוא הציל את עם ישראל בידיעת השפות, אז למה לא ידע שפות? אמר לו רבי סוביבורקי, אתה טועה, מפה יש ראיה שלא יודעים שפות, כי אם היהודים היו יודעים שפות, היו לא היו מדברים לידו, אלא הם יודעים שיהודים לא יודעים שפות. הוא במקרה יודע שפות, כי הוא היה בסנהדרין, אבל אם הוא לא היה בסנהדרין, הוא לא היה יודע שפות. זאת אומרת, ראיה מכאן שיהודים לא יודעים שפות, ולכן דיברו על ידו.
באותו מקום שרב מוישה מונטיפיורי רצה לשכנע אותו שכן צריך ללמוד את השפות, משם הביא ראיה שלא צריך ללמוד את השפות. תראו את החוכמה של רבי יצחק מבורקי כמה הוא פיקח היה, לענות לו מיד באותו מקום. אתה מביא כאן ראיה שצריך לדעת שפות, כיוון שזה כאן ידי זה נצלה, נצלה עם ישראל. מכאן ראיה להפוך, כי אם היו יודעים שפות, הם לא היו מדברים לידו. אם היו יודעים שיהודי יודע שפות. אבל הם ידעו שיהודי לא יודע שפות, לכן הם דיברו, אבל הוא ידע שפות, בגלל שהוא בסנהדרין. אבל יהודי פשוט לא צריך לדעת שפות. ככה הם הביאו ראיה מכאן, הם הביאו ראיה הפוכה מכאן. הפיקחות שלו היא נפלאה כאן, דווקא באותו מקום. אבל זה לא פשוט, יהודי צריך לדעת שפות. בגלל שאנחנו חייבים לטפל גם בגויים. ללמד אותם את שם המצוות בנוח. לכן, מי שיודע שפה נוספת, שפה שהגויים מדברים בה, זה רווח נקי. במיוחד בימינו, בימינו הגויים באים אל עם ישראל ומבקשים מהם, תלמדו אותנו. כמו שכתוב בזכריה, שכך יהיה לעתיד, כלומר, שיתפסו את הציציות שלנו ויגידו, בואו נלך אתכם לעבוד את השם. היום זה קורה. יש רעב גדול בעולם, כי הדתות, הכזב, החזיבו. הנצרות והאסלאם, שהיו הדתות הנפוצות ביותר בעולם, פשטו את הרגל. היום מגלים את האמת יותר ויותר אנשים. הם מחכים מאוד לבשורה חדשה מאיתנו, לכן חשוב מאוד מי שיודע שפה זרה, שינצל אותה. היום יש גם כן את האינטרנט, ואפשר לתת שיעורים בחינם שם, יש יוטיוב, ויש עוד מיני רשתות שאדם יכול להיכנס שם ולתת שיעורים לעולם. אסור לנו להחמיץ את זה. אם אדם יודע שפה זרה, חייב להשתמש בשפה הזרה הזאת, לאבד את האמונה שבאלוקים, את כל החובות המוסריות שקדוש ברוך הוא רוצה שהאנושות תדע, צריך לעשות את זה היום. אז מצד אחד, היה גזירה בירושלים שאסור ללמוד אנגלית, ואסור ללמוד. החזון איש היה נגד הגזירה הזאת, הוא אמר, אי אפשר לגזור לדורות, ואנחנו יודעים היום שבלי אנגלית קשה מאוד היום לעבוד, כי אתה מחשב. אתה חייב להפעיל לפי תוכנות אנגליות, לא אנגליות אלא בשפה אנגלית, התוכניות האמריקאיות בעיקר, השפה היא אנגלית. קשה מאוד לאדם שלא יודע אנגלית היום, להסתדר. במיוחד שאנחנו צריכים להיות קשורים עם העולם, לתקן את העולם, מלכות השם, אז חשוב שפה. אז לכן מה שדיברנו פה על הנושא הזה, זה לא פשוט כל כך. כתוב. תרבות הגויים, כתוב, הוא רואה שללמד בנו חוכמה יוונית. אדם ראשון מדברים שאדם שאדם יוצא בזמן החשמונאים, אחד שנתן עצה גרועה בקשר לקורבנות המקדש. אבל היום את השפה, אנחנו רואים בגמרא שכתב לשון, שצריך לדעת בגמרא, בבבא קמא, שם אמר לו, שם הוא דיבר איתו בערבית, אמר לו לשון סוסית למה, או יוונית או עברית, או עברית שכן היה ראוי לדעת את היוונית, כי היו צריכים כנראה, זה היה שפה שהמהלכת בעולם, להשפיע על העולם. טוב, ויגד לאסתר המלכה, למה צריך להדגיש כאן שהיא מלכה? כיוון שהיא אחראית. היא מלכה, היא אחראית על המלוכה, דינא דמלכותא דינא, היא חייבת לשמור את זה, וגם שלא יהיה, אחר כך לא יאשימו אותה בזה שהיא יהודייה שלא גילתה את הדברים האלה, לכן הדגישו כאן את אסתר המלכה. ותאמר לאסתר למלך של מרדכי, ואמרו חז"ל מכאן, שכל מי שמביא את הדבר שאומר, דבר בשם אומרו, מביא גאולה לעולם, מכאן אומרים את זה. כי זה מראה על הנבואה שלא רוצה לקחת כבוד לעצמו וגם דואג שכל אחד יגיע למה שמגיע לו. ויבוקש הדבר וימצא ויתנו שלם על עץ ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך. ויבוקש הדבר וימצא, איך זה היה? ראו שהוא לא נמצא במשמרת שלו. כשהוא הלך להביא את זה, אמר אתה תשאר במשמרת שלי במקומי ואני הולך להביא את זה, אז וימצא ויתנו שלם על עץ. ניתנו שלם על עץ. כאילו בא לרמז מה שיקרה לסונאים של ישראל בעתיד, שיתעלו על עץ. ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך,
הדברים האלה נכתבו בספר הדברי הימים לפני המלך. היה שני ספרי זיכרונות. אחד היה יותר עממי, יותר פתוח, ולכן שם הגיע בנו של אמן, הוא היה סופר המלך בשינה, וכתב שם שאמן סיפר את כל הסיפור, את כל הדברים האלה יצאים את המלך. אבל בחלק הפנימי שהיה בתוך הארמון המלוכה, ששם בנו של אמן לא הגיע, היה כתוב מרדכי, וזה מה שקרה בלילה ששנת המלך נדדה, שפתחו את ספר הזיכרונות הפנימי ששם היה כתוב מרדכי ולא אמן, ואם זה כתוב שם מצאו את האורגינל. באורגינל היה כתוב מרדכי, ולא היה זיוף של בן של אמן. אחרי כתוב, יכתב ספר דברים, וחז"ל אומרים שזה היה הקדוש ברוך הוא, אצל עם ישראל, הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. אצל אומות העולם קודם מכה ואחר כך מרפא, שזה תלוי פה בזכויות. אבל אצל עם ישראל הקדוש ברוך הוא מכין רפואה קודם לפני המכה. לכן כאן הגילוי הזה של מרדכי שהתפרסם, ובסופו של דבר היה חשוב מאוד לצל המלך, שהוא הציל אותו ממוות, זה היה חלק חשוב בנס. לכן לפני שבא המן ועלה לגדולה, הקדוש ברוך הוא כבר הכין את הישועה, את הרפואה לפני המכה.